משהו קטן שאמרתי שנחלוק עם כולם. איזושהי צורת מחשבה. אנשים יכולים לחלוק עליה, אנשים יכולים להבין אותה באופן מאוד מאוד עמוק, מהתת מודע, ואולי אפילו להתחבר לזה. להיות ספורטאי זאת החלטה. ברגע שבן אדם רוצה להיות ספורטאי, הוא צריך להבין שהליטוף והחיבוק והמילה הטובה לא צריכים תמיד להגיע. אתם לא צריכים תמיד להגיע. אתם פה לבצע את העבודה כמו שצריך. ומי שבמשכות שלכם, לפעמים, ואפילו רוב הזמן, הוא לא שם בשביל לתת לכם חיבוק וליטוף. כמה שזה נשמע טוב, שבא מאמן חדש בשוק ובא ואומר לכם, כן, אבל יש דרך הרבה יותר קלה לבצע את הדברים. למה אתה צריך כל כך להכביד על עצמך? לא, אין דרך קלה. אין. אתה רוצה להיות ספורטאי? אתה רוצה להיות בתוך מסגרת של מישהו שדוחף את עצמו קדימה ומגיע להישגים הרבה יותר גבוהים באדם הממוצע? אין דרך אחרת. אין. אתה צריך לעבוד. וברגע שאתה עובד, אתה רואה תוצאות. וברגע שאתה עובד יותר מהממוצע, אתה רואה עוד יותר תוצאות. זה המתמטיקה הכי פשוטה שיש. אז תפסיקו לייפות את הדברים.